לך פה את הקשר? לא. הוא מטפס, הוא מטפס את זה. הוא איזה, הוא קליל. רגע לשם, נפלת. לא חשוב, תמשיך. לא, תחזור אחורה. לא, וימינה. רגע. סנהדרין. תעשה פה ישיבה. כמו שהתחלת מקודם, יופי. רגע אליי. עולה, זהו, למעלה. עלית. נפל, לא, נפל, נפלה לך פה אבן, נפה. זה הצמיגים, תן לי גמור. אתה צריך קצת אחורה. חכה.